בשבת אחרי שבועות ב-43 התחילה אקציה סופית של כל יהודי בג'ז'אן. אני עם אבי הייתי בתוך מחנה עבודה ושתי אחיות ואמא היו בגטו. אבי אמר, הנה הגטו בוער, אין לי מה יותר לחפש בחיים, אבל אתה תהיה חזק, תשתדל להינצל. נכנס לחדר הסמוך והתאבד ברעל שהיה ברשותו. הז'נדמריה האוקראינית והאס-אס הובילו אותנו וידענו שהולכים להרוג אותנו ביריות בבית הקברות. 8 חברים ברחו ונורו בשדה. אני ברחתי בכיוון הפוך ונפצעתי והצלחתי להסתתר בתוך שדה של חיטה גבוהה. למחרת ברחתי לאיכר פולני בשם פיוטר קמיץ' ואחרי מספר ימים הגיע למקום אמי עם אחות אחת ומשפחה בשם פוגלמן. הייתה פגישה מאוד מרגשת היות והם חשבו שאני לא חי. היינו 8 אנשים שהוא יביא אותנו בבור מספר חודשים. לילה אחד אוקראינים הרגו את פיוטר בגלל פעילותו הנציונליסטית הפולנית. הנקה קמיץ' אשתו והבנות סטפקה ופרנקה המשיכו את השמירה עלינו, למרות שאחרי זמן קצר הגיעו גם גרמנים לתוך הבית וגרו עם משפחת קמיץ' ואנחנו בבונקר. ועד היום הם הפכו אצלי למשפחה. מיום עלייתי ארצה השתתפתי בצורות שונות בבניין הארץ. ובהיותי אדריכל הקמתי בארץ בית חולים, מרפיות, מבני ציבור. סיימתי את עבודתי המקצועית לפני מספר שנים וכרגע אני מתעסק בהנצחת ג'ז'אן. אני חי את האנשים ואת האירועים ואת הבתי כנסת ואת כל החיים של העיירה כל יום.